הייתי אתמול בראש העין. הודיתי לשם שלקח אותי אתמול לראש העין. סיפר לי יהודי שם סיפור. התחזקתי מהסיפור הזה, אני חושב ככה. 10 שנים לא התחזקתי ככה מאיזה סיפור. גמרתי את השיעור, ניגש אל היהודי בן 30, לפני כולם ככה. אמר לי, הרב, אני חייב לספר לך משהו אישי שקרה איתי. בבקשה, תספר. אומר לי הרב, הוא בן 27, קיבל דום לב. צנח על הארץ דום לב, בא נתן לו מכות חשמל, במכה הרביעית הוא התעורר. אבל היה חוסר הכרה שבוע, אמר רופא לאשתו, תדעי לך, אם הוא יתעורר, לי לא ספק אם הוא יתעורר, ואם הוא יתעורר, זה נכות מוחית קשה מאוד. הוא יתעורר עיוור, אומר, ולא מזהה אף אחד. לא מזהה כלום. אני מקצר לכם את הסיפור. קיצור, שחררו אותו בית לוינשטיין 1.5 שנה. שנה ורדו בן 27 באמצע החיים. אמצע החיים, הולך לכבוש את העולם, בן 30 לרדוף. פתאום חוזר לגיל 3. התחיל אותו בית לוינשטיין 1 ועוד 1, א', ב'. בצקות, במוח, אין. 1.5 שנה הוא בית לוינשטיין, כמעט אין התקדמות. הוא לא רואה, בקושי הוא רואה, הוא אומר. לא מזהה אף אחד, לא מספרים, לא אותיות. מתחילים איתו הכל מחדש. הוא היה בכיתה א'. אחרי 1.5 שנה הוא הלך למנהל שם בית לוינשטיין, תגיד לי, כמה זמן עד אני אהיה פה? אמר לו, לא ראיתי אדם במצב שלך פחות מ10 שנים פה. זה שיקום ארוך, אמרת, אתה צריך לדעת את זה. שיקום ארוך, אין מה לעשות. אומר הרב, באותו לילה הלכתי לבית כנסת לבית לוינשטיין. היה חושך, כולם התפללו ערבית על חוטבה. ישבתי בבית הכנסת, אמרתי להשם, לקחת לי את העיניים, לקחת לי את השכל, לקחת לי את האישה, את הילדים, לקחת לי את הבריאות, לקחת לי את שמחת חיים. אתה יודע מה השם? אני מאמין שאתה עושה רק לטובתי. ברור לי שאתה נותן לי איזה גן עדן גדול, ברור לי. אתה יודע מה השם? תעשה לי מה שאתה רוצה, ואל תצטער על זה אפילו. כי כתוב שכינה מצטערת. אל תצטער על זה. אני מסכים לך, תעשה לי מה שאתה רוצה. הוא אומר, האמת, אמרתי את זה עם הייאוש, הוא אמר לי, המנהל, 10 שנים אתה תהיה פה. אבל באתי בכזה הסכמה בלב להשם, אני בטוח שאתה עושה לי טוב. לא שמעתי דיסק, לא שמעתי רב, הוא אומר, לא. זה בא לי מהלב. אמרתי, השם, אני יודע שאתה עושה לי טוב, לקחת לי את הכל, תעשה מה שאתה רוצה, ואני יודע שאתה עושה טובתי. הוא אומר, הרב, באותו לילה ישנתי בלי כאבים. כל לילה זה כאבים, זה כנראה באמצע הלילה. קמתי בבוקר, אני רואה. קודם כל הראייה חזרה לי. אחרי שאני רואה, המוח שלי נהיה אותו מוח. בא לי המתקשרת, עושה לי א', ב', 1 ועוד 1. זוזי, תביא, אני אפתור לך גימטריות, מה? היא לא האמינה לי. הוא אומר, אמרה, אתה בטח, יש לך איזה משהו במוח, איזה בעיה פסיכולוגית. לקחו אותי לאבחון פסיכולוגי. המוח שלי חזר להיות 100%. הוא אומר לי, הרב, הנה, אני עומד לפניך. לפני 3 שנים זה כאן, הנה, אני פה עומד לפניך. חזר להיות בריא למחרת בבוקר. המנהל אמר לו, 10 שנים אתה צריך להיות פה מינימום. הלך באותו לילה לבית כנסת, אמר לו, השם, אני יודע שאתה עושה רק לטובתי. כך הוא אמר לי. אני יודע שאתה רוצה לתת לי גן עדן גדול. ובגלל זה אתה ככה לקחת לי את הראייה, לקחת לי את השכל, לקחת לי את האישה, לקחת לי את זה. הלכתי לישון בלילה, מחרת בוקר קמתי בן אדם אחר. זוכר הכל, מספרים, הכל, משוואות, הכל אני. לא האמינו לי בהתחלה. אחרי חודש יצאתי משם. הנה, חזרתי להיות כאחד האדם. הוא אומר לי.